יש עכשיו הרבה באמת מכרזים מהמינהל ואנשים זוכים במגרשים וכשזוכים באמת במגרש אחד מהדברים שצריך לשים לב עליו כן, אמנם זכיתי אולי במחיר יותר נמוך מהמינהל אוקיי, המינהל פרסם בשתי מיליון ואני זכיתי במיליון למשכנתאות שייתן לי משכנתה הוא התייחס למחיר שחייה, למרות שהשווי שלו אולי יותר גבוה, אבל הוא התייחס למחיר שחייה, הוא לא יבקש לעשות שמרות, הוא התייחס נטו למחיר שחייה, ומזה ייגזר אחוז מימון. אם זה 75%, אחוז, אז 75% אחוז מהמחיר שחייה שלי, לא מהמחיר השווי של המגרש לפי מה שהמנהל מפרסם. חשוב מאוד לקחת את זה בחשבון, ועדיין... כן, תצטרכו להביא הון עצמי כדי לקנות מגרש, גם אם קניתם אותו במחיר סופר זול, תמיד התייחסו למחיר העסקה, בכמה אתם קניתם, ולא באמת בשווי אמיתי. זה יכול גם לעבוד הפוך. היו מקרים שקנו במחיר יותר גבוה ממה שהמינהל שהמ, אה, פרסם, ועדיין הבנקים נתנו אחוז מימון מהמחיר שחייה, ולא מהמחיר של המינהל.